לשתות מים זה חשוב, אבל עם יד על הלב, מיום שעברת מהבקבוקים, עשית פעם חשבון כמה כסף תמי 4 חוסך למשפחה שלך? לא. בדקתי ומצאתי. מיום שהתקדמת מבקבוקים לתמי 4, את חוסכת מאות שקלים בשנה. אנחנו שותים יותר וחוסכים יותר. התקדמו לתמי 4 וגם אתם תוכלו לחסוך. לפרטים ולהצטרפות חייגו כוכבית 6944.